רשות הציבור הקדוש, רשות הרב, כל הרבנים החשובים. אנחנו השבת זכינו במשהו מיוחד, שגם שבת שעברה קראנו על מצוות מחצית השקל, וגם שבת שלפניה במנחה קראנו על מחצית השקל, וגם השבת אנחנו קוראים שני וחמישי השקל. אז יכול להיות שמן השמיים מעוררים אותנו רבו ישראל מצוות מחצית השקל, כן, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. אנחנו כולנו בית מלחמה, צריכים שמירה גדולה, מתפללים על כך יום יום, ויש עצה מעשית, עצה מעשית איך להישמר, שכמובן העצה הזאת היא, שהיא מצווה מהתורה, היא מתקיימת, וזה חשוב לשים לב ולהדגיש, כי במשך השנים, כאשר אנחנו היינו רחוקים מהמקום הקדוש הזה, המצווה הזו הולבשה בזכר, בעצם במצוות צדקה, כן? אבל זה לא מצוות צדקה, צריך לדעת. יותר מזה, לא נותנים את מצוות זכר למחצית השקל, בטח למחצית השקל, מכספי מעשרות, מצדקה. זה מצווה. מצווה לא נותנים ממעשרות, נותנים מהכסף בעצמו. ואנחנו צריכים גם היום, שאנחנו מתקרבים מאוד מאוד אל הקודש, אל המקדש, לקיים את מצוות זכר למחצית השקל, שזה באמת יזכיר לנו ויעורר אותנו לקיים את המצווה האמיתית והשלמה. בהפטרה שאנחנו נקרא שבת, אז מסופר על המלך יהו, נכון, משנת יהו, מלך יהואש, שהוא היה המלך בירושלים, כן, והוא קרא לעם ישראל לחדש, כראוי, יעש יואש הישר בעיני אדוני כל ימיו שהורה בידי הכהן, והוא אומר להם, חבר'ה, צריך פה לחזק את בית המקדש. כן, הזכרנו מצוות, מצוות עשה של ועשו למקדש, שזה כולל כל הזמנים, גם שהבית בנוי. בעצם שאדם נותן מחצית השקל, הוא שותף במצוות בניין המקדש, וכמובן מצוות הקורבנות, והוא מעורר אותם הדבר הזה. הוא אומר להם, רבותיי, מדוע אינכם מחזקים את בדק הבית? קדימה. ואנחנו ביום הזה, בימים האלו, חודש אדם, משמין על השקלים, מתחברים למקדש על ידי מצווה מעשית של נתינה. ולכן כל אחד צריך לעורר את עם ישראל לדבר הזה, לתת מצוות זכר למחצית השקל למען בניין המקדש. כל אחד ייתן, כמובן זכר, כפי עניינו, יש את ישיבת הר הבית, יש את מכון המקדש, יש כל אחד לפי ראות הדליבה יכוון את הכסף שהוא נותן לדברים שמקדמים בפועל ממש את בניין המקדש. תוך כך נזכה, וזאת שם נגף כלל בעם ישראל, יומתקו כל הדינים, נזכה לבנות הבית הגדול והקדוש בפועל ממש, ולכן יהי רצון ונאמר אמן.